שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. ספר לנו מעט על הקורטיזול. הקורטיזול הוא הורמון ממשפחת הגלוקוקורטיקוסטרואידים. בראש הקבוצה הוא הקורטיזון והקורטיקוסטרון שמופרשים בכמויות משמעותיות גבוהות יותר בהשוואה ליתר התת קבוצה הזאת של הגלוקוקורטיקוסטרואידים. מה קורה שיש לנו עודף קורטיזול? התסמינים שיש ברמות גבוהות מדי של קורטיזול בגוף, אז הם הפרעות ונדודי שינה, תחושת עייפות לאחר שינה, כלומר השינה לא מספקת, עלייה במשקל שאינה קשורה בשינוי בהרגלי החיים, השמנה במרכז הגוף בעיקר, מה שנקרא קושינג סינדרום, שזה בעיקר השמנה בבטן ופחות בגפיים, גפיים רזות השמנה במרכז, בטן, מותניים וכו'. נטייה מוגברת לחלות במחלות זיהומיות כתוצאה מירידה בתגובה החיסונית. נטייה מוגברת להיפרגליקמיה, כלומר להתפתחות של סוכרת טייפ 2 אפילו, כלומר רמות גבוהות יותר של סוכר. ירידה בתשוקה המינית, כלומר ירידה בלפידו ובתאווה המינית, כי הוא קצת אנטגוניסט לפעילות האנדרוגנים. שינויים בפעילות מערכת העיכול שעשויים להתבטא בעצירויות שלשולים וכאבי בטן, כאלה תגובות, עלייה בדופק ונטייה מוגברת לחרדות ודיכאונות, כי זה הורמון סטרס ומוגברת הנטייה לדברים האלה. מהן השפעות הלוואי של הקורטיזול? כן, מהן תופעות הלוואי של הטיפול בקורטיזון, או בעיקר כשמדובר במינונים של טיפולים במינונים גבוהים של קורטיזול, אז הוא גורם לדיכוי בפעילות מערכת החיסון, ולכן יש נטייה מוגברת להתפתחות מחלות. לכן הוא גם משמש כטיפול במחלות אוטואימוניות, שמחלות שמערכת החיסון מזהה את רקמת הגוף כפולש, ואז היא תוקפת אותו, אז לכן הדיכוי הזה מסייע לטיפול במחלה. התרופות במשפחה הנ"ל משמשות לטיפול במחלות דלקתיות, עקב הפעילות האנטי-דלקתית של הקורטיזול. אתם מוזמנים לשאול שאלות בתגובות. אהבתם את הקליפ? אנא עשו לייק. ואם אתם רוצים להתעדכן, יירשמו לערוץ שלנו.